מאמי. עופר. עופר, אולי די להתעסק עם המניות, אנחנו בחופשה. כן, נכון, את צודקת, כן, נכון, כן, צודקת. מספיק! אתה מחור! לא, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. הנה, בלי מניות ובלי מסחר. זהו, אני איתכם. יופי. יופי. בבקשה, אדוני, הירקות מהשוק שביקשת. תודה רבה. איך מצב השוק היום, אלפרד? הירקות היום יותר אדומים מירוקים, אדוני. קריץ, קריץ. תודה, אלפרד. קריץ. טעים לכם? האמת ש... לא באמת אכפת לי. הילד שירד עכשיו לעמוקים כמו שהעצת פי 500 ירד אתמול, לצאת מהמים. קריץ, קריץ. ולא לזרוק כיסאות בין 2 ל-4. אז ככה, אם אתם רואים פה שמחיר הנפט עולה מעל 100, אתם לוחצים למכור. בסדר? זה כיף ממש. עופר! זה לא מה שאת חושבת. אתה מלמד את הילדים לסחור בשבילך? זה כן מה שאת חושבת. ילדים, בואו. אתה יודע, אתה יכול לסחור בבורסה וגם ליהנות מהחופשה. איך? גם אני הייתי פעם כמוך. אבל אז גיליתי את סמארט טרייד. אני רק מחליט על אסטרטגיה, והיא כבר עושה בשבילי את כל המסחר. ככה אני גם סוחר וגם מבלה עם המשפחה. מסתבר שיש לי ילד בן 8. מי היה מאמין? כך, תנסה. מאמי, אתה יכול לקנות לי גלידה? לא, אני לא קונה ולא מוכר. מעכשיו, רק עם המשפחה. קריץ, קריץ. סוף סוף אפשר לקחת חופשה אמיתית. סמארט טרייד. המערכת החכמה שעובדת בשבילכם גם כשאתם בחופשה. אתם קובעים את האסטרטגיה וסמארט טרייד כבר תעשה את העבודה. נשמע מעניין? תקרצו על הלינק. הבינלאומי, משקיעים בך. כל הכבוד, עופר, אתה סוחר מאוד יפה. סוחר? סוחר. קריץ,